נו, את באה? איפה את? קבענו בפארק. איזה פארק בראש שלך? מה איזה פארק? פארק הטרמינל. דמיינו את עצמכם עושים יוגה בסנטרל פארק, מאכילים יונים בהייד פארק, קופצים לתוך מזרקה בפיאצה של רומא. וואו, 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 עצרו רגע. לאן טסתם עם הדמיון? תנחתו רגע כאן באילת. גם לנו יש פארק. פארק הטרמינל. פארק קהילתי ענק בלב העיר שלנו. רק הוותיקים של אילת הלכו בשטח הזה בלי גדרות. אנחנו הדור שזוכה להחזיר עטרה ליושנה. כל העיר מתחברת בלי גדרות שיפרידו בינינו. ממש שלום עירוני. אז מה הולך להיות בפארק שלנו? בשלב הראשון שקורה ממש עכשיו, השדה הישן הופך למרחב ציבורי ענק שכולל אמפי פארק, בריכות אקולוגיות, מלא דגים, פוד טראקס, מפל ייחודי ורחבת ערפילים לילדים. במהלך השבוע יהיו כאן הופעות ופעילויות לכל המשפחה. וגם אתם, זאת אומרת אנחנו, מוזמנים להציע רעיונות לתוכן שמתאים רק לנו, כי בכל זאת, זה הפארק שלנו. בשלב השני, ייפתחו לאורך המסלול האטרקציות המדוברות, רובן של יזמים אילתים. וגם יקום שוק הטרמינל, שוק אוכל ייחודי וראשון מסוגו באילת. בנוסף יקום מתחם אירועים, כנסים וירידים, פארק ספורט ענק וחינמי, חורשת פיקניקים ואפילו פארק לכלבים. ובשלב השלישי, הגרנד פינאלה. יוקם ממש כאן המשכן לאומנויות הבמה של אילת. אז מחממים מנועים ותכף ממריאים. פארק הטרמינל. תרגישו חופשי להתחבר. זה שלנו. איפה את? מה איפה את? איפה את? מה איפה את? איפה את?